שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, צופי וצופות. ערוץ טוב, שימו לב, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בטוויטר, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, באתר שלנו, וכמובן ביוטיוב. אל תשכחו שאתם מגיעים ליוטיוב ורואים אותנו שם, אז שנייה לפני שאתם מתחילים להקשיב לתכנים שלנו, שם איזה מין פעמון, תלחצו עליו, תצטרפו לקהילת המנויים שלנו ותעזרו לנו להפיץ את הבשורה המופלאה של ערוץ טוב. ואיתנו נמצאים היום יוסי ורותי טורצקי, שלום לכם. שלום. שלומכם בטוב? טוב מאוד. מרגישים נהדר? כן. איזה יופי. יש לנו הרבה על מה לדבר, אתם רואים בעצמכם, אבל לפני הכל פרסומת ממש קצרצרה, והנה אנחנו חוזרים. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. שלום לכם, שלום. רותי ויוסי. שלום. שלום שוב, יש לומר. תראו, מסתכלים עליכם, ישר עולה אטרקציה. יש לנו מישהו מאנגליה, ויש לנו מישהי מאתיופיה. ישר עולה אטרקציה. אז עוד לפני האטרקציה, אני רוצה לשאול אתכם, איך אתם מגדירים את עצמכם? אנחנו זוג, נשוי 15 שנה, 6 ילדים. זוג שמגיעים מידות שונות. ההורים של יוסי עלו מאנגליה לפני 30 שנה. ואני עליתי בגיל 6 מאתיופיה במבצע שלמה. וואו. הכרנו בבני עקיבא, וככה דרכנו... אולי זוג מיוחד. מיוחד. זוג מיוחד. מיוחד, לא. תראו, המיוחדות שלכם... מיוחד ומיוחד. מיוחד ומיוחד. היה פעם ועידה בבני עקיבא שאני הייתי ראש מחלקת הדרכה, כי פעם הייתי ראש מחלקת הדרכה בבני עקיבא, וקראו לה היחיד והיחד. שזה היה יפה. אז תראו, אתם בעצם עושים קריירה מהעובדה שבאתם מתרבויות שונות, ואתם נראים שונה, וישר שאתם הולכים ברחוב, בטח אתם סוחבים מבטים או שכבר לא? כבר לא, אפשר להגיד שכבר לא. אפשר לקרוא לזה קריירה, כן, אבל סוג של... אבל אתה יודע מי היוזם העסק שלנו? לא. קדוש ברוך הוא. זה נכון. הוא הביא אותנו לפה, והוא גרם לשידוך הזה. והכל אפשר להשאים אותו, בעזרת השם. עכשיו תראו, אתם לא רק אתם מעבירים הרצאות, שתכף אני מעניין אותי לשמוע מה התוכן שלהם, אתם גם כתבתם סדרה של ספרים, הנה אני רוצה להראות את זה למצלמה, כתבתם סדרה של ספרים, שהספרים האלה בעצם... מפצים על העובדה שאין הרבה ספרים של אנשים שעלו מאתיופיה על כל המסע הזה, כי למעשה חוץ מהשיר הידוע כל כך שהכניס אותנו, הירח זורח מעל, שבעצם, כן, שגילה לנו את המסע ועל פיו למדו, לא היו מספיק ספרי ילדים, נכון? כן. ואתם מגלים את זה מתי? כשאתם מספרים לילדים שלכם? אנחנו לא היו מספיק ספרי ילדים, וגם בכלל כל הידע על הקהילה הוא היה מאוד מצומצם. הקהילה בעצם הופיעה בתקשורת בהקשרים פחות חיוביים. ולנו היה מאוד חשוב להביא את הסיפור של הקהילה ממקום טוב, ממקום חיובי. ואנחנו עושים הצגות ושיחות. ויום אחד ככה יוסי חשב על לבוא ולעשות סדרת קומיקס לילדים, כי מה שקורה זה שיוסי היה מגיע הרבה הוא היה חוזר מכל מיני ירידי ספרים, מצמה וכל מיני... קומיקסים על חסידויות ועל רבנים. רבנים ועל סיפורי חסידים. כן, יש לומר, רבנים אשכנזים וספרדים. כן. שם הגיעו. אבל באמת על הקהילה לא היה. לא היה. לא היה לילדים שלנו לקרוא ולספר. חוץ מקומיקס, יש ספרים על הקהילה? יש ספרים לילדים... על העלייה שלכם, על כל הסבל. לילדים אין הרבה, לא אין הרבה. יש קצת, מתחיל להיות עכשיו קצת. למבוגרים בטח יש. ויש הרבה מחקרים, פחות חוויה ציונית, ערכית. כלומר, הרבה מחקרים, ושוב, דברים פחות בהקשרים טובים, התעסקות יותר בסיפור של גזענות וצבע עור. ולנו היה חשוב לתת את השורש היהודי, הסיפור ההיסטורי המשמעותי, ובאמת התגובות שאנחנו מקבלים על הסדרה הזאת, פשוט לא יאמן איך זה מחבר, איך זה עושה קשרים בתרבות הישראלית. יאללה, אז אני פותח את הספר הזה,
ואני בעצם רואה אתכם כהורים, אני צודק? כן, זה קצת ספר עליכם, לא? זה ספר עליהם. כי יש כאן אבא ואמא, אבא הוא, נכון? כן. אבא הוא לא בן העדה. האמא היא בת העדה, הנה, אני אראה גם לצופים. לא, כן, זה מה שקורה לפני מבצע שלמה, אבל סיפור המסגרת זה שאנחנו הורים שהולכים ביחד עם הילדים שלנו למסע, לראות את העלייה, העלייה של רותי בעצמה. כן, הבת שלנו מגיעה, חוזרת מהבית ספר, והיא טוענת שלכולם יש סיפורים על מבצעים שהם השתתפו, או שהמשפחה שלהם השתתפה, ורק לנו, רק לי אין לה בתור מישהי שאמא שלה עלתה מאתיופיה. ואנחנו בעצם באים ואומרים לה, תשמעי, גם לנו יש סיפור לספר, אנחנו גם השתתפנו במבצעים. ואז אנחנו מתחילים את המסע, לוקחים אותה לדני לימור, שהיה בין האנשים שהיו אחראים על מבצע בת גלים, אחר כך לעוד קרוב משפחה שלי, שעלה עם סבא רבא שלי, ועשה את המסע, התחיל את המסע לסודן, והוא לא שרד את המסע, סבא רבא שלי, ואז אנחנו מגיעים גם למבצע שלמה. וככה בעצם עוברים איתנו חוויה שבעצם באה ואומרת להם, גם לכם, גם לנו, לקהילה שלנו, יהיה סיפור להנחיח פה בחברה הישראלית. אתם יותר הולכים על זה שזה חסר הסיפור הזה? פשוט לא סיפרו אותו? או שאתם מרגישים שיש גם איזושהי נימה של, אני לא רוצה לומר את המילה גזענות, כי יותר מדי מקובעת, איזושהי נימה כזאת שאומרת, הם שונים מאיתנו, הם לא חלק מאיתנו. אתם מרגישים נימה כזאת? אני חושבת שיש, שזה בא לתת מקום באמת להרבה צעירים, ולא רק צעירים, גם מבוגרים שבאים ואומרים שהקשר אולי הוא לא בוא נגיד, הוא לא ישר בולט לעין, כן? ואנחנו באים ואומרים שהקשר של הקהילה לכלל החברה הישראלית הוא קשר שהוא מאוד מהותי ושורשי. וזה מה שאנחנו באים לתת, להנחיך את הסיפור הזה של הקהילה מתוך קשר של כל החברה הישראלית. אני ככה קורא בין השורות שלך ואני רוצה לשאול אם הבנתי נכון, אוקיי? ואני גם רוצה שאתה תתייחס לזה. זאת אומרת, אם אני נניח לא יודע את הסיפור של תולדות יהודי אנגליה, אתה לא תרגיש שאני מזלזל ביהודי אנגליה, אתה לא תרגיש שאני לא חלק, שאני לא מכבד את יהודי אנגליה, ואני לא מכבד את המורשת שלהם. למרות שאני לא יודע כלום, אני לא יודע שפעם היה אסור ליהודים לגור באנגליה, והם בכל זאת וחזרו וכו', אני לא יודע את כל זה. אבל את, אם אני מבין נכון, את אומרת, זה שלא יודעים עלינו, את אומרת בדברים שלך, גם לא מקבלים אותנו, אני צודק? לא שלא מקבלים, רק שזה, שוב, שהקשר הוא צריך להיות יותר, קשור, יותר ברור, אוקיי? אנחנו באים לחזק את השורש ואת הקשר בעזרת הספרים, השיחות והצגות שאנחנו עושים. הקשר הוא צריך להיות יותר מהודק. אתה נתקל בהרמות גבה שאתם נכנסים לאירועים משפחתיים או למקומות כאלה? נתקלת בזה פעם? פעם אולי יותר, יותר, אבל זה היה כמו חדשות. כאילו זה לא בא בתור, אנחנו חששנו שיהיה יותר חששות, יותר הרמות גבה. בסוף אנשים מגיבים, אבל הם לא מגיבים הם מגיבים בשמחה, כאילו, הגיבו בשמחה, וואו, איזה יופי, איזה מיוחד. יכול להיות שלכמה אנשים זה הפריע, אבל מאמין שלאט לאט זה גם עובר. ברור שהם הכירו את רותי, הם ראו שהכל בסדר. לא, זה ברור. אני לא מדבר על זה שמכירים בוודאי, אבל המחשבה הראשונית, המבט הראשון, שאתם נכנסים לחדר ורואים את שניכם, אתה אומר, זה היה פעם, זה לא קיים היום. פחות היום, פחות היום. ובהקשר לזה, אתם יודעים, אני רוצה שננסה לתת ציונים בגזענות. כן. לחברה. כי למשל, התפרסם הסרט של בנות חורב, ההוא, הידוע, ידוע, ידוע, והיו בעצם שתי אסכולות. אסכולה אחת אמרה, אין בעיה, זה מעשה קונדס כזה, אין בזה שום דבר, זה לא מעיד על שום דבר. והייתה אסכולה אחרת שאומרת, אתם אומרים את זה כי אתם אשכנזים. אבל אם הייתם ספרדים, הייתם יודעים שאפליה קיימת. מה אתם אומרים על זה? רותי. יוסי, אני אתן ליוסי לענות. יאללה.
דבר ראשון, אני רוצה להגיד שהיינו בשבת עם אולפנת חורב. אחרי? לא. לא, לפני כמה שנים. והייתה, והביאו אותנו, ושבת בנושא קיבוץ גלויות, והביאו אותנו, והייתה שבת טובה מאוד. מאוד, אחת השבתות הטובות שהיו לנו, בנות שמאוד קיבלו ומאוד שמעו. אנחנו לא גרים באיזה עולם אוטופי, כאילו, אנחנו יודעים שיש בעיות. ואני מאמין שלפעמים יש עניין של אולי גזענות ודברים כאלה במקומות הכואבים יותר. נגיד, אנחנו מרגישים שעדיין יש כן הרמות גבה לגבי עבודה, לגבי כל מיני דברים, גם ניסויים, שעדיין יש מה לעשות עוד צעד. לפעמים המסר מגיע מלמעלה ולוקח לו זמן עד שהוא הולך למטה. אז לכן אנחנו לא באסכולה הזאת ולא באסכולה הזאת. אם יש אנשים שנפגעו, כנראה שזה כאב להם מאוד, ואסור לזלזל בזה אם מישהו נפגע. ויש עדיין מה לעבוד, גם בסיפור הזה, גם שבירת סטיגמות, וגם בעניין של קבלה וקידום. יש עדיין מה להתקדם. זה לא אומר שכולם כאלה, וזה לא אומר שלפעמים אנשים עושים את זה בתום לב, אבל עדיין יש עדיין מה לשבור ובמה להתקדם. כי אתם עצמכם סיפרתם לי בשיחה המקדימה שלנו, שגם אתם, היה לכם איזה מין תחושה כזאת, לא של זלזול שלך עליה או שלך עליך, אלא יותר תחושה כזאת של זרות, שזה תרבויות שונות, שלא ניתנות לגישור בדרך שלכם, בהחלטה שלכם להתחתן. אתם יכולים קצת לשתף אותנו בדבר הזה? תשמע, כאילו שמגיעים מיידות כל כך שונות, כן? אז בוודאי שיש איזה ככה לא מכירים, לא יודעים ולא מבינים, לא מכירים, וזה נראה בהתחלה באמת ככה, אבל אני באמת רוצה להגיד על הציבור הדתי לאומי שבאמת יש בטח הרבה מה לשפר והרבה מה לעשות, אבל זה בעצם ציבור שספציפית הקהילה האתיופית הוא קלט בצורה מאוד מאוד יפה. זאת אומרת, שוב, גם שם בטח יש, ואנחנו יודעים, אנחנו מכירים סיפורים לא פשוטים של סיפורים לא פשוטים, אבל זה ציבור שהוא קיבל את הקהילה במאוד יפה ומאוד טוב. יש לומר גם להזכיר כמובן את מורנו ורבנו, הרב דרוקמן. נכון, הרב דרוקמן הוא היה... זה צהל שעשה רבות והקים מדרשות ודחף לזה, וממש עם כל השפעה הציבורית שלו. הוא הקים מכינת מאור אופיר. אור מאור אופיר. מכינה שבעצם נועדה, ככה ראה מה קורה בציבור של הקהילה, והיה לו מאוד חשוב ככה להביא גם את הקומה הרוחנית. והוא היה ראשון בעצם, אמר לנו התלמיד שלו, שהוא היה ראשון מכל הישיבות הסדר שהקים מכינה בשביל הקהילה האתיופית. וזה מאוד תרם, עד היום התלמידים שלו, הם יוצאים לשליחויות, הם מקימים גרעינים. גם אנחנו באנו להתייעץ איתו לפני, בשעת לילה, ב-12 בלילה. לפני החתונה. צילמו לנו זמן, ובאנו לדבר איתו. תגידו, מישהו, אפרופו להתייעץ, היה איזה זוג שבא להתייעץ איתכם? כן, היו כמה אנשים שבעקבות החשיפה שלנו, אז באו והתייעצו איתנו ושאלו אותנו כל מיני שאלות. גם אנחנו הלכנו לטייס לפני החתונה עם כל מיני זוגות כמונו. איך קוראים לזה? זוגות מעורבים או שזה לא פוליטיקלי קורקט לומר? אפשר להגיד זוגות מעורבים. יש פה עירוב של עדות שונות, זה בסדר. אתם הולכים ומדברים על זה? אנשים שואלים אתכם שאלות כאלה? כן. שואלים איך הכרנו, והרבה שאלות כאלה, ואיך הגיבו ההורים, ואיך הגיבו הסבא וסבתא. זאת אומרת שחלק מהעובדה שאתם הולכים ומעבירים הרצאות, זה בגלל העובדה שאנשים רואים עדיין בחיבור הזה חיבור לא טבעי. והשאלה היא, מה אנחנו צריכים לעשות כדי שאתם לא תהיו אישו? זאת אומרת, זה יהיה כמו מישהו גבוה נמוך, היא שמנה או רזה, זה לא יהיה אישו בכלל. אני חושבת שארוכה דרך עד שזה יהיה ממש הבדל של גובה או זה, כי כן, הצבע שלי הוא שונה, אבל אני גם מביאה איתי תרבות שונה ומנהגים שונים וארץ מוצא אחר, זה לא בדיוק אותו דבר כמו, זה לא סתם שזה שונה לאנשים. אני חושבת שהספרים, נגיד ספרי הקומיק, זה אחד הדרכים שבהם ככה ממש לקחנו על עצמנו כשליחות לבוא ולהסביר את הסיפור של הקהילה, כי כשלא מכירים, אז
אז זה, המרחק נראה יותר ארוך, וזה נראה שלא מכירים ולא, אבל בעצם כשמכירים את הסיפור של הקהילה, אז רואים ומכירים, ובאמת השיחות, ההצגות, הספרים, רואים שזה בעצם רק הבדלי תרבות. תראו, שבוע הבא, הבת שלי מתחתנת, מזל טוב, קרוב אצלכם. שעה טובה. והיא מתחתנת עם בחור מעדות המזרח. עכשיו, אני רוצה לומר לכם את האמת שאני אפילו לא זוכר עכשיו איזה עדה הוא, כי זה בכלל לא מעניין אותי, וזה בכלל לא משנה לי. וזה בכלל לא אישו בעניין. אז נכון שיש כמה מנהגים, נניח, עכשיו תצטרך, אם היא תרצה כמובן, לשנות את הסידור, היא אמרה לי, אבא, איזה כאב, אני הולכת לאכול קטניות בפסח, וכל מיני דברים כאלה. ואני חושב שבהרבה מאוד קהילות, אולי חוץ מהקהילה החרדית, גם שם יש תהליך די יפה, אנשים רואים את זה כהבדלים, ברור שיש הבדלים, וברור שאם אני היום, הבת שלי תתחתן עם אמריקאי, נכון. יהיה הבדלים, אבל הם לא רואים בהבדלים האלה מכשול. הם לא רואים בהבדלים האלה איך עשיתם את זה. הם אפילו לא רואים שהבדלים האלה מסקרנים באיזשהו מובן. זה פשוט, לא חושב שמישהו מהאורחים שלנו יהיה אכפת לו. כן. אם היא תסתובב מסביב החתן, יש כל מיני מנהגים כאלה, תסתובב מסביב לחתן או לא תסתובב סביב לחתן, ואני חושב, שמה שאתם עושים באמת עם הספרים, כמו שאמרת בצדק, ועם ההרצאות שלכם, אתם בעצם, אנחנו מכירים את זה, יש הבדלים, אבל זה הבדל מוכר. כן. בהקשר הזה אני גם, ובהקשר של הרב דרוקמן שדיברנו עליו, אז אני יכולה להגיד שגם כשמסתכלים על כל הסיפור הזה של קיבוץ גלויות פה בארץ ישראל, אז פתאום המבט הוא יותר גבוה. זאת אומרת, שאתה מבין שיש פה סיפור של עם שחוזר לארצו אחרי 2000 שנות גלות. אז אתה מבין שזה לא כאילו, וואי, הוא שונה ממני. אתה מבין שיש פה סיפור של עם שסך הכל כולנו דומים וכאילו באים פה לבנות את המדינה ואת מה שקורה פה בארץ ישראל. אז אנחנו מנסים להביא לקהל שלנו הסתכלות גבוהה. הסתכלות של בהרצאות שלכם. בהרצאות שלנו. כן, ואנחנו גם אומרים, אבל זה חשוב, אנחנו לא מעודדים כל אחד יתחתן עם מי שטוב לו ומי שנוח לו, זה לא מתחתנים מאידיאולוגיה. שאלה אם אתה שם לפני כן איזשהו מחסומים לעצמך, להכיר בנות אחרות, או כאילו כל אחד, האם אתה מונע מעצמך? אנחנו הכרנו בבני עקיבא, ואז הרבה פעמים אנחנו לא רצינו לחזור לאחד השני, כי אמרנו אולי זה שידוך אחר, וכו' וכו'. אז זאת אומרת, אנחנו דברים שמעבר להתלבטויות של זוג שהוא לא בני עדות שונות. כן. זאת אומרת, היה לכם גם התלבטויות של ממש נטו. כן. רופך. ודאי. ששייכים לזה. עדיין יש את אומרת, ודאי, אבל אני מקווה שהילדים שלי, או הנכדים שלי, לא היה להם שום התלבטות. הם רק התלבטו, האם רותי הבאה, היא מתאימה לי, האם היא נחמדה לי, האם יש לי את השפה משותפת. זאת אומרת, ברור לכולנו שאנחנו הולכים לכאן, ועל זה אני רוצה לשאול אותך, ככה ממש לסיום. בעצם כל השיח בינינו, שאתם באים ואתם מנגישים, מורידים חסמים, מכירים את התרבות של הקהילה לאחינו, אלה שהם לא מהקהילה. שער החברה הישראלית. נתת לי יופי של הגדרה. ואני שואל, האם יש משהו בקהילה שצריך לעשות כדי להוריד את המחסמים האלה? משהו פנים קהילה, להיות פתוחה יותר ולתרום לאחדות הזאת שאתם מדברים עליה? אני חושבת שבאמת משהו במנטליות האתיופית, יש בו משהו שהוא מאוד ככה מופנם וסגור ולא מאוד משתף. אני חושבת שהגיע הזמן שהקהילה תבין שאם היא לא תספר, אז לא יהיה מי שיספר את הסיפור שלה. היית קוראת לקהילה לספר יותר, לשתף יותר? לשתף יותר. אולי יותר לא לשבת ביחד, אלא להיות יותר בתפזורת? או שזה כבר לא קיים היום? זה קיים מאוד, וכן, גם זה. בוודאי, גם זה. גם זה. כן. באמת, וואו, אז אנחנו ערב שבוע הספר העברי. יש לומר, אני חושב שהדברים שאתם כותבים ראויים, ראויים מאוד בתכנים שלהם וברעיונות שלהם, להיות חלק
שבוע הספר העברי ולתפוס מקום של כבוד. חשוב לנו גם להדגיש שהסופר שלנו של הסדרה קוראים לו חיים אקשטיין, שהוא כתב. שאתם בעצם קונים לו את התכנים, הוא עורך. ואלחנן בן אורי, שהוא יאיר את זה מאוד יפה, אז כן, אני אוהב, זה ממש מקסים. מה אני אומר לכם? אני אסיים באיחול מוזר, שלעולם לא נביא זוגות כמוכם על רקע של וואו, יש כאן משהו מיוחד, ושהדברים האלה, הקיבוץ הגלויות, יהיה דבר ברור ופשוט, ואתם כבר לא תהיו מיוחדים. פשוט לא תהיו מיוחדים. זה האיחול. נאמר אמן. זה האיחול. כן, תודה רבה. תודה רבה. תודה לך. ושם במזל טוב. תודה, תודה. מרתק ומעניין. תודה רבה. ואנחנו אומרים לכם קודם כל תודה שהייתם איתנו, ועוד רעיון מעניין, שונה, קורא למחשבה. ואתם כמובן מוזמנים להיות חלק מהקהילה ההולכת וגדלה של ערוץ טוב. תודה שהייתם איתנו, שלום.